בוקר טוב לכולם, יום חמישי, השלישי לספטמבר, השעה עכשיו 6:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, בוקר מעונן בחוץ, יש לנו גלים כרגע בגובה 10 סנטימטרים, ים מאוד נמוך, ים טוב למתחילים, סופטים, ילדים, סאפים. הגובה הזה צפוי להישמר למהלך כל היום, לא צפוי שינוי יותר מדי. מחר וביום שבת הים יורד עוד יותר, יהיה ים ממש נמוך, כמעט בלי גלים, שישי שבת. וביום ראשון הים מתחיל לעלות שוב, ים במגמת עלייה, יתחיל נמוך ויגיע לסביבות ה-60 בערב, אבל עם רוח צפונית חזקה. ימים בשני ושלישי נראה שהולך להיות לנו גלים באזור החצי 70, אבל הזמן הטוב לגלוש יהיה בבקרים, כי בצהריים נכנסת רוח צפונית, רק הבקרים יהיו טובים לגלישה. וגם בהמשך השבוע הרביעי יכול להיות שעדיין נשאר לנו שאריות. זהו חברים, שיהיה לכולם אחלה סופש.